בוקר טוב לכולם, ותודה לכל מי שטרח והגיע ביום שישי. אורחים יקרים, שלום רב. כבוד ראש העיר מר יונה יהב, שלום פספס, לדעתי, שום טקס מה שהתחלנו והוא מגיע, כי זה נושא שבאמת קרוב לליבו. פרופסור רפי ביאר, מנהל בית החולים, דוקטור אבי וייסמן, סגן מנהל בית החולים, גברת אילנה טרוק, שנבצר ממנה להגיע היום, גברת טלי שטיינברג, גברת שרון קלושני, גברת גרייס ערף, גברת יפית כהן, מנהלת בית הספר, גברת מאיה מויאל, חברים, הגיע לה, כן. דוקטור יובל גפן מרמב"ם, אתם עוד מעט תכירו אותו, גברת שלומית קציר שהולכת איתי כל הדרך בפרויקט הפעילות הקהילתית, תלמידים יקרים, ברוכים הבאים לטקס הסיום של שנת הפעילות של עירוני א' בבית חולים רמב"ם למגמת רפואה. מכובדיי, תלמידים יקרים, הקריה הרפואית רמב"ם הינה המרכז הרפואי הגדול ביותר באזור הצפון למען תושבי חיפה והיישובים בצפונה של מדינת ישראל. משפחת רמב"ם מאמצת אל ליבה מזה מספר שנים את הקהילה ואת החינוך הרפואי בקהילה. אנו מאמינים שהטעימות שאנו מעניקים לתלמידים בבית הספר, וזה רק טעימות, יהוו נטיעות של עצי דעת שיפרחו ויעניקו לנו פירות טעימים וצבעוניים. כל מפגש ברמב"ם של התלמידים הוא כארבע שעות בערך. המפגשים כוללים הרצאות, סיורים ודרכים, תרגול, מפגשים עם חולים שמתמודדים עם מחלה או מצב קריטי שהוא רלוונטי לתחום הלימודים שלהם, כגון מושתל כליה או כאב כרוני, כריתת שד וכדומה. צוות ההיגוי של התוכנית כולל את יפית כהן, מנהלת בית הספר, חני גרינברג, מנהלת חטיבת הביניים שנבצר ממנה להגיע כי היא באבל, מאיה מויאל, מרכזת מגמת רפואה, שלומית קציר, שקמה ממיטת חוליה והגיעה במיוחד היום, ואני, עבדכם הנאמן, מבית חולים רמב"ם. אנו מציבים, תודה. אנו מציבים מדי שנה רף גבוה יותר מהשנה הקודמת ועולים עוד מדרגה בסולם שנשען על כותלי בית החולים, בית הספר והפקולטה לרפואה. אם נעצור לרגע ונחשוב על נקודת ההתחלה שבו רעיון שיתוף הפעולה עלה על הפרק לעומת נקודת הזמן הזו שבו תלמידים מציגים עבודות מחקר שהם ביצעו בבית החולים, אשר תוצאותיה יהוו בסיס לפעילות ההמשך בבית החולים, ובכלל, מי היה מאמין שנעמוד במקום הזה? ועל כך אני אומר, תאמינו. תאמינו בעצמכם וביכולות המדהימות שלכם. השילוב המנצח של מרכז רפואי גדול ובית ספר תיכון היא דוגמה של נתינה למען העתיד. אנו שמחים לתרום היום למען הרופאים, האחיות, אנשי הטכנולוגיה הרפואית של המחר. אתם, הילדים, התלמידים, היושבים באולם זה, הענקתם לנו את הזכות לתרום למען העתיד. ואני מבקש להציג במצגת ממש קצרה את הפעילות. החיוך ואני לא מפסיק לחשוב על העיניים מוכן ללכת עד הסוף גם אם בסוף אני אפול מהרגליים תראי לאן אני הגעתי בעצמי כי אני לא מרים ידיים איך מזמן לא נפגשנו חיפשנו אולי מקום אחר בזמן שאנחנו כבר לא מוצאים סיבה לדבר עוד מעט הקיץ זוכרת שאנו לחוף
עוד מעט הקיץ, זה אף פעם לא הרגיש כל כך טוב, כמה חיכיתי שקיץ יבוא. לרגע שכחתי שאת לא איתי פה. לא פה, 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 לא פה. אני זוכר את הפינה שלי, איתך עוד לא תפסו אותה בינתיים. כמעט הכל אותו דבר פה, הגלים וגם החול והשמיים. הורדנו את כל הצעות שם על החוף ונכנסנו למים. איך מזמן לא נפגשנו, חיפשנו להם מקום אחר בזמן שאנחנו כבר לא מוצאים סיבה לדבר. עוד מעט הקיץ, זוכרת שירדנו לחוף. עוד מעט הקיץ, זה אף פעם לא הרגיש כל כך טוב, כמה חיכיתי שהקיץ יבוא. ברגע שכחתי שאת לא איתי פה. לא פה, לא פה, לא פה, לא פה, לא פה, לא פה. אני מודה לנתנאל אייזיק שעומד שם מאחורי המצלמה שהכין את המצגת הזו. אני מתכבד להזמין את מנהל בית החולים פרופסור רפי ביאר, בבקשה. שלום לכולם, בוקר טוב, כבוד ראש העיר, מר יונה יב, יפעית כהן מנהלת בית ספר, אני גרינברג מנהלת חטיבה, מאיה המויאל, מרכזת מגמת הרפואה, שלומית, קובי, דוקטור וייסמן, אבי, הסגן שלי, תלמידים יקרים, כיף לראות אתכם פה, עוד פעם, בתום שנת הפעילות של עירוני א' ברמב״ם. תוכנית שהתחילה לפני 8 שנים, וחיבקנו את כל המחזורים, והחיבוק הזה הולך ומתרחב, ואני מאוד גאה בו. אני חושב ששני דברים חשובים ברמה של המדינה, הדברים הכי חשובים, א', חינוך, ואנחנו משקיעים בזה, ואתם, האנשים שעוזרים לנו לחנך, וכמובן הרפואה, ופה מתן רפואה לכל האזרחים, זה הבסיס האלמנטרי שכל מדינה חייבת לתת לתושבים שלה, ופה ברמב"ם הדברים מתחברים ביחד. עכשיו, אתם עושים כאן, אתם נוגעים ברפואה, אתם נוגעים בחולים, נוגעים בעשייה פה, זה היופי בתוכנית הזאת, דרך הפרויקטי מחקר שאתם עושים פה. זה היופי האדיר פה. ובקמפוס הזה, בניגוד למוזיאון שהוא גם חשוב, ובניגוד לאוניברסיטה שהיא סופר חשובה, שם החינוך, פה נוגעים בעשייה, פה עושים. וזה מה שאנחנו עושים פה כל הזמן ברמב״ם. את, כמו שאתם יודעים, בטח אם הסתובבתם, ראיתם פה את כל הבניינים החדשים ואת העשייה כאן, דברים נהדרים קורים כאן. ראשית, ישראל בכלל בתחום הרפואה נחשבת למדינת ההזנק, כל הרעיונות, הרבה מאוד, לא כל, עדיין לא צריך להגזים, אבל הרבה מאוד מהרעיונות החדשים ברפואה בעולם באים מישראל, ואם מישראל זה דווקא מהעיגול הקטן סביבנו, מרמב״ם והסביבה וחיפה, ואנחנו מחזקים את זה, מענפים את זה, ובטח ראש העיר יוסיף על דבריי, על כמה חשוב ש... חיפה הופכת להיות עיר של תעשיית מדעי החיים, או בכלל מדעי החיים, אבל הרפואה חובקת את עצמה המון. לא רק הרופא, גם האחות, והסיעוד, והריפוי בעיסוק, והעבודה הסוציאלית אם צריך שמתחבר עם הקהילה, והטכנולוגיה, והסטארט-אפים. אנחנו עושים כאן דברים, יש לנו תוכניות אדירות. אנחנו עובדים חזק כרגע עם אוניברסיטת חיפה, להוריד אותה לכאן, לקמפוס. אוניברסיטת חיפה תרד בחלקה לפה, הדברים הקשורים לרפואה, כי כולם רוצים לגעת בחולים, כמוכם, כמו אחרים. כי מהנגיעה בחולים יוצא המחקר הכי טוב. כי מהאינטראקציה עם החולים יוצאים חברות הסטארט-אפ הכי חזקות בעולם. הצורך הוא פה, מהקמפוס הזה. והאוניברסיטאות כולם מתחברות לפה. והקמפוס הזה הופך להיות דווקא פה בבת גלים, במקום שאתם פה... על יד שאיפה שאתם לומדים, יהפוך להיות למרכז עשייה עולמית. רק לספר לכם שאתמול, אחרי הצהריים, סיימנו תהליך של
מה שנקרא אקרדיטציה. אקרדיטציה זה תהליך שבא על כאן ועדה בינלאומית של 5 אנשים, ובמשך שבוע שלם קוראים אותנו לגזרים, נכנסים על כל פרט, זה לא בסדר, זה כן עשיתם, זה עשיתם לא בסדר והכל, ויצאנו מנצחים גדולים, יצאנו, אני חושב שהם לא אומרים את זה, אבל אני לא אתפלא אם אנחנו הכי טובים בארץ ומהטובים בעולם. חד משמעית, אני חושב שאלה הנתונים, הם יצאו מכאן המומים ונפעמים, הם לא האמינו למה שהם רואים כאן בעשייה, כאן סביב הרפואה, וזה הכל בזכות הצוותים כאן ברמב"ם, ואנחנו כולכם תהיו בטח חלקכם, תלכו לתחום הזה, חלקכם תלכו לתחומים אחרים. אני מאחל לכם המון הצלחה, המון בכל אשר תפנו, אתם בתקופה מרתקת בחיים, לפניכם עוד הרבה, ושיהיה בהצלחה בהמשך, ותודה לבית ספר עירוני א' על כל התמיכה, נמשיך לאהוב אתכם ואת התוכנית הזאת. תודה רבה לפרופסור ביאר, וכעת אני מתכבד להזמין את ראש העיר חיפה, מר יונה יהב, בבקשה. דבר אחד ברור לי, אחרי שאני גומר את התפקיד, אני הולך להיות רכז שכבה. איפה שאני לא מגיע לאירועי יודבט וכאלה, רכז השכבה, התקרה נופלת כדאי להיות רכז שכבה. טוב. מכובדיי כולם, אתם בטח סקרנים לדעת איך זה הכל התחיל. מה פתאום אתם פה? אז לפני 9 שנים, בביקורים הרגילים שלי בבתי הספר, הגעתי לעירוני א', הייתה אז המנהלת בראונר, בתיה בראונר, וכשהיא מלווה אותי לצאת, אני שואל אותה, פה ממול בית חולים רמב"ם, מה אתם עושים עם בית חולים רמב"ם? באמת כלום. אמרת לה, תראי, אנחנו נמצאים היום בעידן שהחבורה הזאת היא מאוד כישרונית, יש לה ידע עצום שלנו לא היה בגילם, והם מסוגלים מאוד, רק מה, אין להם כיוון. כשאני נכנס לכיתות י"ב ואני שואל איפה תהיו בעוד 10 שנים, אף אחד לא מצביע. לאף אחד אין תוכנית בת 10 שנים. מה שלדור שלנו כן היה, דיברתי עם פרופסור ביאר, אנחנו כשהיינו חיילים ידענו בדיוק מה יקרה יום אחרי השחרור. אמרתי, אנחנו חייבים לתת בבתי ספר היום כיוון. ואני מציע שהבית ספר יחבור לבית חולים רמב"ם ויהפוך לבית ספר רפואי. היא אומרת, איך תעשה את זה? אמרתי, אני אדבר עם פרופסור ביאר, אני משוכנע שהוא יסכים לרעיון, וכך היה. והנה אתם סוגרים 8 שנים, ואני פגשתי כבר בביקור בבסיס צה"ל בצפון, ניגשה אליי קצינה והיא אמרה, אני בוגרת עירוני א' ואני הולכת ללמוד רפואה, תודה לך. זאת אומרת, אחת כבר פגשתי שזה הוריד לה את האסימון, וזה חשוב ביותר. ותראו, זה לא רק רפואה, זה גם כל המסביב לרפואה. היום תוחלת החיים עלתה, פה בעיר יש כמות הגדולה ביותר של אזרחים בני 100, ויש גבר אחד שהוא על פי גינס הכי זקן בעולם, הוא בן 114. אני פוגש אותו הרבה, אולי זה ידבק. אבל איכות החיים לא תמיד מדביקה את תוחלת החיים. זה התפקיד שלכם, להדביק. וזאת הסיבה שאנחנו משקיעים היום מיליארדי שקלים לבנות פה מרכז ביוטק של מדעי הרפואה, כי חלק שמכם אנחנו היינו רוצים לראות אותם, יוצרים סטארט-אפים ברפואה, וממציאים את ההמצאות הבאות שיקלו על החיים שלנו, יקלו על החולים. אני איחרתי 3 דקות, סיפרתי לפרופסור ביאר, מתנהל בבית חולים הזה מחקר מאוד חשוב, לא מחקר, ניסוי חשוב על תרופה חדשה בסרטן הלבלב. ואני קיבלתי בקשה מבחורה מאוד צעירה שחלתה בזה להיכנס לניסוי.
ואני פעלתי מול החברה שמייצרת את התרופה הזאת לנסות להכניס אותה לניסוי. עשיתי את זה במסדרון, אבל זה לא ראיתם אותי. אלה פני הדברים. זה מה שקורה, כי גם המחלות נעשות הרבה יותר מתוחכמות. יש היום תרופות שפעם הן היו מצילות אותנו, היום הגוף כבר דוחה אותן. ואם תבואו לפה לשמוע הרצאות מעניינות של הרופאים המתמחים פה, אתם תשמעו דברים מאוד מעניינים שלפני 5 שנים לא יכולתם לשמוע אותם. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות עם עירוני א', עם התלמידים המוכשרים של עירוני א', לקרב אותם לעולם הרפואה. עולם הרפואה זה עולם שמבטיח לנו איכות חיים, שמבטיח לנו אריכות חיים. סך הכל החיים מאוד מעניינים. כדאי שהם יהיו ארוכים עד כמה שניתן. והלוואי ומכם יצא הגורם, החוקרת או החוקר, שסוף כל סוף ידבירו את הסרטן. כשאני הייתי יותר צעיר מכם, אני יליד העיר חיפה, אמא שלי לא נתנה לי לשחק ברחוב, כי היה שיתוק ילדים. זאת הייתה מגפה שתפסה חצי מדינה פה, פתאום ראית ילדים שאתמול שיחקו איתך, היום הם מעוותים. הם בכיסא גלגלים, הם לא יכולים להזיז את הראש. עד שהגיע חוקר יהודי בשם יונה סלק בארצות הברית, מצא תרופה והעמידו את כל המדינה הזאת בשורה לקבל זריקות שהפסיקו את שיתוק ילדים. אתם בכלל לא יודעים על מה אני מדבר, תודה לאל. אתם לא יודעים על מה אני מדבר. וככה אני מקווה שאתם תגרמו למחלה הנוראה הזאת, סרטן, שהיא הכותל המרכזי באנושות היום. אני מאמין שזה יצא מעירוני א'. יש לכם תפקיד. תודה. גם אני מאמין. תודה רבה ליונה יהב. תראו, עירוני א' מייצר כישרונות רבים, ולא רק בתחום הרפואה. הוא גם מייצר כישרונות בתחום המוזיקה, ולכן אני מזמין את להקת א' קול של בית הספר, בניצוחה של שיר, לשיר את השיר בדרך אל האושר, מילים ולחן, דני רובס. Yeah.
הדרך שעבר שהיום יעזר והשכחה הפחד זוכל מתחת לסמיכה הם אחד לשני כל הכוח שנשאר הבא ללהקת א' קול. כן, אנחנו בדרך אל האושר, אנחנו כבר באושר, ולפני שנמשיך הלאה, אני מזמין את גברת מאיה עמויאל. לא צריך להציג אותה. בוקר טוב לקהל המכובד, כבוד ראש העיר מריון היב, מנהל הקריה הרפואית רמב״ם, פרופסור ביאר, וסגנו דוקטור אבי וייסמן, נציגי העירייה, מורים ותלמידים יקרים. אני מאיה ואני מרכזת את כיתות הרפואה בחטיבת הביניים בעירוני א'. חני גרינברג, מנהלת החטיבה, נבצר ממנה להגיע בגלל פטירת אביה. אז היא כתבה כמה מילים היום, אני אקרא אותם בשמה ואוסיף כמה מילים אחר כך. בזמן שחני שעתה בבית החולים, היא פנתה לצוות הרפואי ושאלה אותם, אם הייתה לכם אפשרות להתחיל את לימודי הרפואה כבר בחטיבה, האם הייתם בוחרים בזאת? אחת הרופאות ענתה לה, זה נשמע נפלא, כבר בגיל צעיר ללמוד אחרת, איפה יכולתי בגיל 15 להיכנס למעבדה או למחלקה בבית החולים, או להכיר חולה באופן אישי וללמוד עליו. כאן רבותיי אני ממשיכה במילותיי. בכיתות הרפואה שלנו התלמידים אכן לומדים אחרת. צוות מורי המדעים בחטיבת הביניים בונה תוכנית העשרה ייחודית הכוללת התנסות מעשית במעבדה, למידה ממומחים בבית החולים רמב״ם, ביקורים במדעטק, בטכנודה, הרצאות על חידושים בהייטק בארץ ובעולם. התלמידים שלנו לומדים בדרך חקר ונחשפים ללמידה מסוג שונה. בנוסף לתכנים הנלמדים במערכת החינוך חווים התלמידים התנסות מעשית המשנה לחלוטין את ההבנה והגישה ללמידה. תלמידי כיתה ט' מבצעים עבודת חקר בנושאים רפואיים מחשביים במעבדות בית החולים והכל בשיתוף פעולה עם הקריה הרפואית רמב״ם. אני מבקשת להודות לפרופסור ביאר אשר פותח את שערי בית החולים בפנינו, לראש העיר מריון היב שתומך ברעיון כיתת הרפואה מראשיתה, לאילנה טרוק, ראשת מערכת החינוך, על התמיכה בתוכנית לכל אורך הדרך, לקובי מוסקוביץ', מנהל התפעול, על האכפתיות והליווי, לאילנית עזרן, על העזרה בארגון הטקס, ולהנהלת בית הספר עירוני א', לצוות המורות היקר שלי, ולתלמידים היקרים שלנו. ויותר מכל, ברצוני, בשמי ובשם חני גרינברג, להודות לאחת וליחידה, שלומית קציר, אשר בלעדיה וללא האש בעיניה כל זאת לא היה מתקיים. תודה רבה. נכון, אהבתי את האש בעיניים, זה נכון, זה מאוד מאוד נכון. אני מרגיש את זה כל הזמן, יש הרבה אש. אוקיי. כעת נעבור לפרק של הצגת העבודות על ידי דוקטור יובל גפן, ויובל גפן הוא מנהל המעבדה המיקרוביולוגית ברמב״ם אשר יפתח בהרצאה קצרה, ולאחר מכן התלמידים יציגו את המצגת. אז יובל, בבקשה. טוב, אז בוקר טוב לכולם. תודה קובי. לפני שנציג את העבודה באמת מקסימה של התלמידים, אני רוצה ככה קצת להכניס אתכם לעולם של החיידקים וקצת ל... אני אשאיר את זה לאימורים. עניין של הרגשה, לא? ככה אומרים.
אז אני רוצה לספר לכם קצת על המלחמה שאנחנו מנהלים בבית החולים ובעולם בכלל כנגד חיידקים וחיידקים עמידים לאנטיביוטיקה בפרט. אבל תדעו שבסך הכל חיידקים, אני כמיקרוביולוג אוהב חיידקים, אני חושב שחיידקים הם יצורים מדהימים, ואני אנסה לשכנע אתכם בכמה ככה, כל אחד והאבות שלו, כן. אז כמה נתונים כאלה מעניינים, אז קודם כל תדעו שיש המון חיידקים בעולם, הרבה יותר מבני אדם, על כל בן אדם בעולם יש מיליארדי מיליארדים של חיידקים, חיידקים אחראים לזה שיש חלק מהיסודות הכי בסיסיים בכדור הארץ הם בזכות החיידקים. אנחנו כבני אדם על הגוף שלנו ובתוך הגוף שלנו במעיים בעיקר יש יותר חיידקים מאשר תאים שלנו של בני אדם, זה מדהים, יש בנו יותר חיידקים מתאים אנושיים. ויש גם המון סוגים של חיידקים, לפחות מיליון סוגים של חיידקים שונים יש על כדור הארץ. והחיידקים, כמו שאמרתי, אני לא סתם אוהב אותם, הם באמת עושים דברים טובים. הם עוזרים לנו לייצר יין וגבינות, דברים שאנחנו אוהבים, ותרופות וכימיקלים שונים, בלעדיהם לא היינו מצליחים בכלל לשרוד, תדעו לכם. ואת רובם, חלק העיקרי מהמיליון האלה, אנחנו בכלל לא יכולים לגדל במעבדה. אנחנו רק יודעים שהם שם על בסיס ה-DNA שלהם. ומה שעוד חשוב להבין, זה שמתוך כל המיליונים האלה, פחות מאחוז אחד הם אלה שמזיקים לנו כבני אדם, אבל מה לעשות, אנחנו בבית חולים ובהם אנחנו נתמקד היום. אז רק ככה כדי להכניס אתכם למושגים של הגודל, חיידק, אז הבטטה הזאת פה זה הדמיה של תא של בן אדם, זה הגרעין שלו וזה החיידק. תראו כמה הוא קטן לעומת התא שלנו ותראו את הווירוס שהוא עוד יותר קטן. ופה יש צילום אמיתי של חיידקים מטפסים על איזה הר, מישהו רוצה להמר מה זה ההר הזה? הלב, אוקיי, עוד ניסיונות? אז ההר הזה הוא קצה של מחט, שתבינו עד כמה הם קטנים, בסדר? באמת יצורים קטנים וחכמים, בערך אלפית של מילימטר גודל של חיידק. והחיידקים נמצאים איתנו כבר המון המון שנים, ואני אנסה קצת לתת לכם איזה הרגשה כזאת על איך הם התפתחו. אז כדור הארץ שלנו קיים בערך 4.5 מיליארד שנים, אבל לי לפחות, אני לא יודע מה איתכם, ממש קשה לתפוס מה זה 4.5 מיליארד שנים, אני לא יכול לדמיין את זה. אז בואו ננסה לדמיין את כדור הארץ בתור בן אדם בן 45, אוקיי? אז הבן אדם בן ה-45 הזה לפני 35 שנים, כשהוא היה בן 10, כלומר לפני 3.5 מיליארד שנים, החיידקים הגיעו לעולם, ומאז הם כאן. הדינוזאורים בסדר גודל הזה היו פה לפני שנתיים, אנחנו, נזר הבריאה, אתמול הגענו, והאנטיביוטיקות שאנחנו נדבר עליהן היו פה לפני שניות בודדות. אז אנחנו צריכים להיות מאוד צנועים אל מול החיידקים, לתת להם הרבה כבוד, כי הם הספיקו להתפתח וללמוד הרבה מאוד שנים לפנינו. ואנחנו נמצאים היום כבר בערך 100 שנה בעידן של אנטיביוטיקה, שהתחיל עם האיש הזה, אלכסנדר פלמינג, שגילה את האנטיביוטיקה, את הפניצילין ב-1928, ומאז התחיל בעצם העידן שאנחנו יכולים להשתמש באנטיביוטיקה, אבל כבר ב-1945, כשפלמינג קיבל את פרס נובל, הוא אמר דבר מאוד חשוב בהרצאת פרס הנובל שלו, ואני אקריא לכם את זה, כי זה חשוב. ברצוני להשמיע קריאת אזהרה. לא מסובך לגרום לחיידקים להפוך לעמידים לפניצילין על ידי חשיפתם לריכוזים נמוכים של החומר. יגיעו זמנים, פלמינג אמר, בהם פניצילין ימכר בחנויות לכל דורש, ואז תהיה סכנה שאנשים חסרי ידע יחשפו עצמם לריכוזי תרופה נמוכים, אשר במקום להרוג את החיידקים, יגרמו להם להפוך לעמידים. במוסר האסקל סיים פלמינג, אם אתם משתמשים בפניצילין, תשתמשו בכמות מספקת. וכמה שהוא צדק האיש החכם הזה, ותראו את השקף הזה. זה שקף שלדעתי הוא מרתק ואפילו קצת מפחיד. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את מרוץ החימוש של החיידקים נגד האנטיביוטיקה. יש פה את השנים, מ-1930, הפניצילין, ועד כמעט ימינו. למעלה אתם רואים כל מיני סוגים של אנטיביוטיקות שמשתמשים בהם בבית החולים. מתי הם נכנסו לשוק? למטה, אותם אנטיביוטיקות, מתי גילינו חיידקים שעמידים לכל אנטיביוטיקה. ואתם יכולים לראות שכל אנטיביוטיקה שנכנסה לשוק, בלי יוצא מן הכלל, זכתה
לעמידות, ובדרך כלל תוך זמן מאוד קצר, תוך שנים בודדות ראינו חיידקים עמידים. אז הדבר הזה מאוד משמעותי ואמיתי. והוא מגיע גם לישראל. ולפני 10 שנים, 2007, כותרות העיתונים התחילו להתפוצץ, חיידק עמיד חדש, עשרות חולים מתים, חיידק חדש שקוראים לו קלבסיאלה, מאוד עמיד לאנטיביוטיקות, נפגעו ממנו המון חולים, ומאז החיידק הזה איתנו, ואני תכף אציג לכם מה אנחנו בעצם עושים כדי להילחם בחיידק הזה. חיידק נוסף שנקרא הצינטובקטר, גם הוא מאוד עמיד, שימו לב, בארצות הברית בשנת 2000, הצבע הצהוב הזה מעיד על בערך 5-10% תפוצה של החיידק הזה, ב-2009, 50-60% תפוצה של החיידק העמיד הזה. התפרצות מאוד מאוד מדאיגה, הורגת המון אנשים, קשה לטפל. ויש לזה מחיר משמעותי. בכל שנה 700 אלף איש, תקן אותי ראש העיר, זה פעמיים חיפה בערך, 700 אלף איש בעולם מתים כתוצאה מחיידקים עמידים. רק בישראל כ-5,000 אנשים מתים מחיידקים שהם נדבקים בהם בבתי חולים. והדבר הזה גם עולה מיליארדי דולרים בשנה, ההתמודדות שלנו עם הדבר הזה. אז מה עושים? אנחנו כמובן לא נשארים חסרי אונים, נכון? אז אנחנו נלחמים בשתי חזיתות, מניעה ומחקר. אז מניעה היא תמיד התרופה הטובה ביותר, להצליח לעצור את המחלה לפני שהיא מגיעה. אז מה אנחנו עושים פה בבית החולים? אנחנו עושים פה כמה פעולות מאוד משמעותיות בשנים האחרונות. אנחנו מאוד מקפידים לחנך את הצוותים הרפואיים, להקפיד על היגיינת ידיים, לשטוף ידיים לפני ואחרי שהם ניגשים לחולה. יש פה קמפיין מאוד מאוד מסיבי בשנים האחרונות, להזכיר כל הזמן לצוות לשטוף ידיים. אנחנו מפרידים ומבודדים את החולים שיש להם חיידקים עמידים מחולים אחרים, כדי שלא ידביקו את החולים שאין להם חיידק עמיד. אנחנו עושים סיקור, אנחנו מחפשים באופן אקטיבי את החיידקים העמידים האלה, כדי לתפוס אותם בזמן ולטפל בהם כמה שיותר מהר. אנחנו דואגים כל הזמן לניקיון הסביבה, עוד פעם, כדי למנוע מהחיידקים האלה להתפשט, ואנחנו מנהלים טיפול אנטיביוטי שקול, בדיוק כמו שפלמינג אמר ב-45, אנחנו חושבים פעמיים לפני שאנחנו נותנים אנטיביוטיקה, ואם אנחנו נותנים אנטיביוטיקה, אנחנו נותנים אותה במינון מתאים שבאמת יהרוג את החיידקים. והחזית השנייה, והיא החזית שאולי יותר חשובה לכם, ובה אנחנו רואים אתכם את העתיד שלנו, זה המחקר והפיתוח. אז פה ניתן לכם סתם כדוגמה במעבדה שלי, אנחנו מפתחים שיטות וכלים מולקולריים, שבעצם בדרך ה-DNA של החיידקים מזהים, אפשר לזהות את החיידק העמיד הזה, תוך שעה או שעתיים מרגע שהדגימה של החולה מגיעה למעבדה, אנחנו כבר יכולים בשיטה מאוד מהירה לזהות את החיידק העמיד, ולדווח לצוות הרפואי, תשמעו בחולה הזה, לחולה הזה יש חיידק עמיד, עכשיו תבודדו אותו שלא ידביק חולים אחרים, תנו לו אנטיביוטיקה מיוחדת, כדי שתצליח להרוג את החיידק. וזה מחקר שאנחנו עושים פה בבית החולים. בנוסף, בכל העולם יש מאמץ לנסות ולפתח תרופות אנטיביוטיות חדשות. ופה יש דוגמה למאמר מלפני שנתיים שהתפרסם בעיתון נחשב שנקרא נייצ'ר, של קבוצת חוקרים שזיהו אנטיביוטיקה, שלפחות על פניו החיידקים לא מצליחים לפתח כנגד העמידות. היא עוד לא בשוק, צריך להבין שכשחברה מפתחת תרופה חדשה, זה לוקח שנים ועולה מאות מיליונים של דולרים עד שהיא נכנסת לשוק. אבל זה הכיוון, ולשם אנחנו הולכים. וכל הכלים האלה שאנחנו משקיעים נושאים פירות, ואפשר לראות פה ברמב"ם, דיברנו על ההתפרצות ב-2007 של החיידקים העמידים, ומאז כל הפעולות שאנחנו עושים, הן במניעה והן במחקר, בעצם הורידו את כמות החיידקים העמידים כמעט לאפס בזמן הנוכחי. אז המאמצים האלה הם מאמצים משולבים, כאמור של מחקר ומניעה, שמביאים אותנו לפירות האלה. אז לסיכום, שכיחות של חיידקים עמידים היא בעיה כלל עולמית, ואנחנו רואים אותה עולה בכל העולם בעשורים האחרונים. החיידקים האלה גורמים לתמותה ולתחלואה מוגברות, ואנחנו חייבים להילחם בהם. והפתרון כאמור הוא לשלב כוחות בין המניעה לבין המחקר, ואני חושב שפה עוד פעם, וכל הדוברים לפניי הדגישו את זה, אתם העתיד שלנו, אתם החוקרים והרופאים של השנים הבאות, שתגלו אולי את האנטיביוטיקות החדשות, תגלו איזו שיטה, טכנולוגיה חדשה ומסעירה שתעזור לנו באמת לנצח את החיידקים האלה שכל הזמן שומרים, לא עומדים במקום,
אלא מרוץ החימוש הזה כל הזמן נמשך. אנחנו מפתחים כלים חדשים, הם מפתחים עמידות כנגדה, ואנחנו חייבים כל הזמן להיות צעד לפניהם, ופה אנחנו רואים אתכם כעתיד שלנו. אז תודה רבה, ואני רוצה להזמין עכשיו את קבוצת החוקרים הצעירים שעבדו איתנו בהנחייתי על הפרויקט היפה שלהם. הם יציגו לכם את הפרויקט. ליווה אותנו בפרויקט הזה דוקטור אבי וייסמן, סגן מנהל בית החולים, דוקטור חיתם חוסן, מנהל את השירות למניעת זיהומים, האחיות האפידמיולוגיות סיגל ורמן, אורנה אלוק, גלית רבינו, תמר אלון ואורוד אבו אלהיג'ה, ובאמת התלמידים עשו פה עבודה נפלאה, ואני משאיר להם את הבמה להציג אותה. ניסוי לבדיקת זיהומי חיידקים במקלדות בחדרי אשפוז, מרכז רפואי רמב"ם. מטרת העבודה, לבדוק האם מקלדות בחדרי אשפוז ברמב"ם מזוהמות בחיידקים באופן כללי ובמיוחד בחיידקים פתוגנים. 2. לבדוק האם ניקוי של המקלדות יפחיד את ריכוז החיידקים הנ"ל. 3. לבדוק האם קיים הבדל משמעותי ברמת הזיהום בין המחלקות השונות. חיידקים פתוגנים הם בעצם... כן, אתה רוצה... קדימה. יש עזרת חבר? ססית. אז אנחנו בעצם רצינו שהתלמידים... מחלות. אתם צודקים לגמרי, זה החיידקים המסוכנים. תורמים לנו למחלות, נכון מאוד, רק לחשתם את זה. השלט הניסוי, שיהיה לנו שהמקלדות בחדרי אשפוז מזהמות בחיידקים. כמו כן, ניקוי המקלדת במטלית אנטי-בקטריאלית יפחית את כמות החיידקים. ושאלנו את עצמנו, האם קיים הבדל בין המחלקות? שיטות. דיגום שטח פני המקלדת בעזרת מטוש לפני ואחרי ניקוי. זריעת המטוש על גבי מצעי גידול מתאימים במעבדה. אינקובציה של הצלחות. ספירת החיידקים שגדלו על הצלחות. שיטות מצעי גידול במעבדה. מצע גידול לחיידקי CRE עמידים. מצע גידול לחיידקי מרסה עמידים. מצע גידול כללי לחיידקים. מהלך הניסוי. נזכרו סך הכל 24 מקלדות בשש מחלקות אשפוז בבית החולים. נזכרו משטחים בבית הספר ובבתים, מטושי הסיקור הועברו למעבדה המיקרוביולוגית לצורך ביצוע תרבית וספירת מושבות. אפשר לראות קצת, להתרשם מהעבודה שהם עשו בפועל, ולהדגיש שבאמת התלמידים עשו פה את כל העבודה, אנחנו הנחינו וליווינו, הם באמת עשו את העבודה בצורה עצמאית ומדהימה. תוצאות ומסקנות. בכל המקלדות שנדגמו בבית החולים נמצאו חיידקים בדגימה שלפני הניקוי. ברוב המקלדות כמות החיידקים הייתה קטנה. בכל המקלדות לא נמצאו חיידקים עמידים. לאחר הניקוי בכל המקלדות לא נמצאו חיידקים כלל. מסקנות ושאלות לחשיבה. שיטת הניקוי בעזרת מטליות אלכוהול אפקטיבית. העובדה שלא נמצאו כלל חיידקים עמידים מרמזת על שמירת כללי היגיינת ידיים טובה של הצוותים במקרים אלו. עולה השאלה, האם שיטת הדיגום לא רגישה מספיק? המלצות. ניתן לבדוק הימצאות חיידקים באתרים נוספים בסביבת האשפוז, כגון ידיות דלת, טלפונים, מיטות וכו'. חשוב להמשיך להדגיש בפני צוותי בית החולים את חשיבות השמירה על היגיינת ידיים וניקוי סביבת העבודה. המשכנו עבודה... הרגישו שלא עבדו מספיק, אז הם החליטו לעשות לעצמם עוד עבודה. המשכנו את עבודת החקר בנושא בעירוני א'. שאלת החקר, האם קיים הבדל במספר החיידקים על גבי משטחים שונים? ידית של דלת, מתק תאורה, מקש במקלדת, עכבר מחשב, בבית ובבית הספר עירוני א'. השאלות. על גבי המתג והידית בשירותים, מספר החיידקים יהיה הגדול ביותר יחסית לשאר הדגימות. על פני המקלדת יימצא מספר החיידקים קטן יותר מאשר על פני העכבר המחשב. על פני הידית יימצא מספר חיידקים גדול יותר מאשר על פני המתג.
ממוצע של מושבות חיידקים על פני משטחים שונים בבית ובבית הספר. ניתן לראות שעכבר המחשב וידית הדלת בכיתה הם המשטחים המזוהמים ביותר מבין כל המשטחים שנדגמו. מסקנות ודיון. מספר החיידקים הממוצע הגדול ביותר נמצא בכיתה על גבי עכבר המחשב וידית הדלת. ייתכן שכשתלמידים מצוננים, חיידקים עוברים אל כף היד וממנה לעכבר המחשב ולידית, שלהם שטח מגע גדול יחסית עם היד. מספר החיידקים היה קטן יותר על גבי המקלדת מאשר על גבי עכבר המחשב. ייתכן שהסיבה היא שבמקלדת נוגעים באצבע אחת לזמן קצר בכל פעם, ובעכבר שטח המגע עם היד גדול יותר ומשך המגע הוא ארוך יותר. המלצות. חשוב לחנך לרחיצת ידיים ולניקוי סביבת העבודה בכל אתר שבו אנו נמצאים, גם בבית וגם בבית הספר. כדאי לבצע דגימות נוספות ולהמשיך להעלות את המודעות לנושא. תודה רבה לדוקטור יובל גפן על ההרצאה המרתקת. אני למדתי המון, באמת. אנחנו נזמין אותך ללמד אותנו, כאן ברמב״ם. וכעת אני מבקש להזמין את הודיה אסרף, תלמידה שרוצה לעשות דברים. בוקר טוב לכולם. משהו מתחיל מתגלגל ברחובות. משהו אחר יורד במדרגות. משהו אחר תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. המשפט הזה מתאר את התהליך שעברנו בשלוש שנים האלו. איך שהיינו ילדים קטנים בכיתה ו' מתגלגלים ברחובות, רצים ומשתוללים עד שההורים תפסו לנו בזנב. ואז הגיע הרגע לעלות לחטיבה. במהלך השנים האלו נכנסנו לתוך עולם הרפואה. חקרנו, ביצענו, שאלנו, התעניינו ובעיקר למדנו המון. אנו רוצים להודות לקריה הרפואית רמב״ם ולצוות הנפלא שבתוכו על הלימוד, ההדרכה, הביקורים במחלקות, ההסברים על הציוד הרפואי ועל שחשפו אותנו למערכת המורכבת והמופלאה שהיא הקריה הרפואית רמב״ם. בשנה האחרונה זכיתי להיות חלק מקבוצה מצומצמת של חבריי לכיתה שהשתתפו בתהליך החקר המדעי בשיתוף מעבדות המחקר של רמב״ם. במהלך החקר שוחחנו עם רופאים בכירים, ביקרנו במעבדות המחקר והשתמשנו בציוד מחקרי בניסוי עצמי. נחשפנו לעולם מרתק ומאוד נהננו להכיר אותו לעומק. החשיפה למעבדות המחקר ולציוד המחקרי פתחה לנו דלת להבנה של איך מתנהל מחקר אמיתי והעניקה לנו הצצה לחיים של בוגרי המקצועות המדעיים. לסיום, אנחנו מודים לכל מי שלקח חלק בשלוש שנים האלו, הנפלאות האלו, והיה לנו לכבוד לעבוד בשיתוף פעולה עם הקריה הרפואית רמב״ם. תודה רבה, תודה רבה להודיה ולתלמידים, אתם מוזמנים לשבת במקומכם. ועד שאתם תשבו, אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. אברהם, לא זה שמהתנך, היה תלמיד בית הספר עירוני א' בחיפה. מאז עברו שנים ועברו הרבה מים בנהר, והוא למד רפואה והקים משפחה, והוא התמחה לימים גם בהרדמה, והוא הפך להיות סגן מנהל בית החולים רמב״ם, ואני מתכבד להזמין את דוקטור אבי וייסמן, בבקשה. שיר הודיה זה שם יותר יפה מאבי. הנה אתה. טוב, אז לפני שאני מתחיל, קודם כל התלמידים, לא ציפיתי לתוצאות האלה. אנחנו ישבנו, כשהתחלנו את הפרויקט בחדר, ואמרנו איזה פרויקט נעשה השנה. קודם כל נמשיך בנושא זיהומים. כפי שהציגו פה קודם, כפי שיובל הציג, הזיהומים זה הנושא שמטריד אותנו ביותר בעולם. סיפר מנהל בית החולים שעברנו אקרדיטציה. אקרדיטציה. אמרו לנו, באו מומחים מכל אמרו אתם נפלאים. בשנה הבאה, כל הספר עליו נבחנו, נסגר ונזרק לפח. עיקר ההתמקדות בשנים הבאות יהיה בזיהומים ולא סתם. אנחנו ישבנו וחשבנו שהמקלדות האלה, מי יודע מה נמצא בהם. לא סתם. עבודה רצינית. ומה שאתם מצאתם, אני אומר לעצמי, איך אני לא חשבתי על הדברים שאתם חשבתם? וככה זה.
מה אני? מה אני? ועוד איך בוגר עירוני א', אני רוצה לומר לך. הקבוצת וואטסאפ שלי קוראים לה גן אילנה. 10 זוגות, אחד מבני הזוג מקריית אליעזר, לפחות אחד. יסודי, שלווה. יש פה מישהו משלווה? והמשכנו לחטיבת ביניים עירוני א', וכולנו בוגרי עירוני א', ואנחנו עדיין כולם גרים בחיפה, כן, ראש העיר, כולם בחיפה, ואנחנו עדיין בקשר. אז זה המסר שלי העיקרי אליכם, אני לא רוצה הרבה פה, אנשים באו ודיברו, ואמרו, המסר העיקרי שלי אליכם, כמה דברים שמצאו חן בעיניי פרט לעבודה הזאת, שהיא באמת, פגשתי את הילדים האלה ביום הראשון, כיף, חימם את ליבי, הרחיב את ליבי. הדבר השני שחימם את ליבי זה שמחיאות הכפיים העיקריות. ויפית שפגשתי אותה השנה, אני מאז שאני בוגר בית ספר, בשנת 78, לא החמצתי טקס יום זיכרון אחד, פרט לשנים שבהם לא הייתי בארץ או שהייתי בצבא. ואני בא כל שנה. הטקסים בעירוני א' הם המדהימים ביותר. ראש העיר מדי פעם, אחת לכמה שנים, מבין שיש הרבה בתי ספר עירוניים, מגיע לא מעט גם לעירוני א', פוגש אותו גם שם, פוגש אותו במסעדות, ברחבי העיר, בכל מקום אני פוגש אותו, ואנחנו מאוד מאוד מחוברים לעיר. אני בוגר, אני הלכתי ברגל לגן, ליסודי, לתיכון, וגם לאוניברסיטה, למדתי פה בבית ספר לרפואה של הטכניון, ולאחרונה גם זכיתי בתואר בניהול מאוניברסיטת חיפה, כך שאני, מבחינתך, אני מקבל ציון עובר, ומבחינתכם אני אומר, זה לא הדבר העיקרי, אבל תדעו לכם, זה אפשרי מכל מקום, זה תלוי בכם. תלוי בכם. ראיתם פה קבוצה מצטיינת, בחרתם מסלול מדהים, וגם אם זה לא יהיה רפואה, המסלול הוא מדהים. אתם, כל השורה הראשונה שיושבת פה, היא למענכם. הבטחתי ליפית שאנחנו נמשיך ונעשה דברים נוספים. אני רוצה לקחת את כיתות התיכון ולעשות איתם פרויקטים פה שיעבדו פה במחקר, בעבודה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה לצערי, אם הם יסכימו להצטרף אלינו, לצרף אותם לצוותי מחקר אמיתיים ולתת להם לעשות את מה שנקרא עבודת השטח. שלומית פה גייסה אותי ויפית חייבה אותי, אז אני מתחייב. בהצלחה לכולם. תודה רבה לבוגר עירוני א', וכעת אני מתכבד בעונג רב להזמין את גברת יפית כהן, מנהלת בית הספר. בבקשה. בוקר טוב. ראשית אני שולחת תנחומים למנהלת חטיבת הביניים, הגברת חני גרינברג, שעובדת והיא זו שבעצם התחילה את התוכנית לפני 8 שנים בבית הספר והפעילה אותה. אנחנו איתך. כבוד ראש העיר מר יון היהב, פרופסור ביאר מנהל בית החולים רמב"ם, דוקטור אבי וייסמן, סגן מנהל בית החולים, מר קובי שיר מוסקוביץ', מנהל תפעול רמב"ם ומרכז תחום חינוך בקהילה. הגברת שרון קלוז'ני, מנהלת אגף החינוך. הגברת ענת שייר, אחראית תחום מצוינות. דוקטור יובל גפן, מנהל המעבדה המיקרוביולוגית. הגברת אילנית עזרן, מנהלת יחסי הציבור. הגברת שלומית קציר, רכזת התוכנית ללימודי רפואה. הגברת אורלי בר דוד, סגנית מנהלת בית הספר. הגברת גרייס ערף, מדריכה ארצית למגמת מערכות רפואיות במשרד החינוך. הגברת מאיה אמויאל, רכזת תוכנית רפואה בחטיבת הביניים. מורים, מחנכים ותלמידים יקרים. ראשית, מברכת את רמב"ם ואת קובי על ההצטיינות במבדק האקרדיטציה. מגיע לכם מחיאות כפיים.
יש הרבה בתי חולים גדולים בארץ שלא עברו אותו. לפיכך נברא אדם יחידי בעולם ללמד שכל המאבד נפש אחת מעלים עליו כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת מעלים עליו כאילו קיים עולם מלא. מסכת סנהדרין, תלמוד בבלי. המשפט הבא עלול להישמע כקלישאה, אך אני מאמינה בו בכל ליבי ובאמת ובתמים. כששואלים אותי מהו חינוך בעבורי, אנהג לומר שחינוך הוא המקצוע השני בחשיבותו. הראשון הוא רפואה. אתם מקיימים נפשות, אנחנו מקיימים נשמות. ואם זו התפיסה, אפשר רק לנסות ולדמיין מה יוליד שיתוף פעולה בין השניים. תוכנית כיתת רפואה פועלת בחטיבת הביניים כ8 שנים. השנה נחשפתי אליה לראשונה. מקצועיות, ענייניות ורצון אמיתי להצמיח את תלמידינו לטוב ביותר. אלה הערכים שליוו את רוח התוכנית, עד כי לעתים לא יכולתי להבחין מי הם אנשי החינוך. אין דרך לתאר במילים את עוצמת ההשפעה שיש למפגש שטח של תלמידים הנמצאים בשלב בוני זהות. ידוע וברור כי דמויות לחיקוי מסייעות בגיבוש מטרות ויעדים מרכזיים בחיים. חוויות בונות תחושת מסוגלות, משנות נתיב חיים. ואת כל אלה מצאנו כאן. אתכם, איתכם, בתוכנית הרפואה. ללא ספק אתם מעבירים את זה הלאה. אין פלא שכשביקשנו, בלי לחשוב פעמיים, ידידינו ברמב"ם מראו נכונות מיידית להרחיב את התוכנית בשנת הלימודים הבאה לחטיבה העליונה. פרופסור ביאר, תודה על האמון ותודה על הנתינה. במסגרת התוכנית הצלחו התלמידים 15 יחידות לימוד של מגמת רפואה. תודה למשרד החינוך על האמון בבית הספר. תודות לראש העיר ולעיריית חיפה על הליווי ועל התמיכה והאישור המיידי להרחבת התוכנית. בלעדיכם זה לא היה קורה. המחקר המדעי מזהה חוקיות או הסבר כולל למגוון אירועים, כך שיאפשרו בחלק המקרים חיזוי התנהגויות עתידיות ופיתוח כלים לייעול. מודה מקרב לב לדוקטור גפן, אשר ליווה את התלמידים במחקר, ואף הציע יחד עמם כלים לייעול. לשלומית קציר, האחת והיחידה, שאומנם פורשת, אבל לא עוזבת אותנו, ותמשיך לפעול מתוך בית הספר. לקובי שיר מוסקוביץ', על הפעלת התוכנית ועבודה כנה ומעמיקה לקידום תלמידינו. לדוקטור אבי וייסמן, בוגר בית הספר, הכי חשוב, סגן מנהל בית החולים החדש של רמב"ם, תודה על הדחיפה והליווי מאחורי הקלעים. למאיה היקרה, למורים, למחנכים שליוו ומלווים אתכם, תודות מיוחדות. אז עכשיו אני פונה אליכם, תלמידים יקרים. לצד לימודי המגמה, התלמידים מחויבים בהתנדבות באחד ממוקדי הרפואה ובראשם מד"א. אנו מתחייבים להמשיך ולעודד את תלמידינו להתנדב, לתרום מעט מהנתינה הרבה שהם מקבלים, ולהקפיד להעביר את זה הלאה. מי מכם, תלמידים יקרים, שימשיך ללימודי הרפואה, עשוי ללמוד 13 שנים רפואה במינון כזה או אחר. מעבר להתמחות והעמקת הידע, זוהי הצהרת כוונות לקיים כך שבין עם נפשות ובין עם נשמות, כבוגרי עירוני א', שלמדו בתוכנית רפואה 3 שנים לפחות ו6 שנים חלקכם, אתם נושאים עמכם התחייבות מוסרית לקיים נשמות, נפשות, ולהעביר את זה הלאה. תודה רבה יפית על דברייך. וכעת נעבור ללהקת א' קול, שתנעים לנו קצת
בשיר מעלה מעלה, מילים יצחק חיית, הלחן אמיתי פריינטה, ליאורה יצחק ועודד דיסטלמן. אמרו לי שזה חשוב להקריא את כל השמות, כי הם עבדו קשה כדי שהשיר הזה יצא. אז מעלה מעלה, בבקשה. וביד יש מזוודה קטנה שבה כמה חולצות וסטארים נקמה, והלב רוצה להשאיר לכם במה, הנה הנה כאן ואופי נעלמה. הכל מההתחלה, מילה אחרי מילה, אורם לילות זה לא מה אומר לי לא בי, עובדת בבקרים, פוגשת חברים, לומדת להגיד שלום וביי. ופתאום יש הזדמנות אחת אחת, אני אוספת את עצמי לאט לאט, הקול שלי בוער לראש כבר לא נשמע, לפני שזה פורץ לוקחת נשימה. ופתאום יש הזדמנות אחת אחת, אני אוספת את עצמי לאט לאט, הקול שלי בוער לראש כבר לא נשמע, לפני שזה פורץ לוקחת נשימה. מעלה מעלה, יאללה נעלה למעלה מעלה, הגיע יום חדש, הגיע יום חדש. תודה רבה ללהקת א' קול הכישרונית, גם ברפואה וגם בשירה. רגע לפני סיום, אני מבקש להודות באופן אישי לשלומית קציר, שמהווה את הרוח החיה של הפרויקט הזה מאז הקמתו. אנחנו, אנשי הארגון, מייצרים את המסגרת, ואת, שלומית, יוצקת לתוכה את התכנים בתיאום עם בית הספר ועובדי בית החולים. כולנו מגויסים למשימה חינוכית חשובה זו. חלק נכבד מההצלחה הינה בזכותך, ועל כך אני מודה לך מאוד. גבירותיי, רבותיי היקרים ותלמידים ותלמידות יקרים, אני שמח שהייתם איתנו במפגש מהנה זה, ומודה לכל אשר תרמו להצלחה, דוקטור יובל גפן, שלומית קציר, אילנית עזרן, נתנאל אייזיק מבית החולים, יפית כהן, חני גרינברג ומאיה מויאל מבית הספר. ולכם,
תלמידים יקרים, על כך שאתם במסלול המחקר והלימוד. תודה להשקעתכם היום למען העתיד של המחר. תם הטקס, צאתכם לשלום. תודה רבה.